דובר על הקומה למעלה ב-17 במאי 1977. הייתי שם באותו יום על הקומה, בקומה למעלה. ושם, במוצאי יום הבחירות ב-17 במאי, שמעתי את קריין הטלוויזיה אומר את המילה מהפך, והכל הבינו שהליכוד בראשותו של מנחם בגין ניצח בבחירות, ושלטון מפאי במדינת ישראל הובס לראשונה אחרי שנות דור. אבל המילה עצמה, מהפך, הייתה רק תמצית מילולית שלא יכלה לתאר את עוצמת האירוע באותו יום היסטורי ואת משמעותו. באותו יום הונח היסוד לא רק למהפך הדמוקרטי בתוצאות הבחירות, אלא לעוד 7 מהפכים. מהפך מדיני, ביטחוני, התיישבותי, כלכלי, חברתי, עממי, ומעל הכל מהפך מחשבתי. לכן אפשר לומר שבישראל מהפך ה-17 במאי היה אב כל המהפכים. אי אפשר להבין את מה שאירע מה-18 במאי ואילך בלי לחשוף את מהות כולם. בגין זכה לראשות הממשלה כשהשיג רוב של 61 חברי כנסת, כל אחד יותר ממחצית חברי בית המחוקקים. גם רוב של כל אחד הוא רוב. ב-1875 הוקמה הרפובליקה הצרפתית השלישית ברוב של כל אחד. 353 מול 352. על ניצחון הליכוד והקמת ממשלת בגין הראשונה אפשר לומר איפה שבנו את הרפובליקה הישראלית השנייה. בראשונה שלטה מפלגה אחת שנעזרה במוסדות שעמדו לרשותה, כולל בהסתדרות ובתקשורת, כדי להנציח את שלטונה. היא שלטה בפרנסה של המצביעים וגם השתלטה על מחשבתם. מי שלא היו מתומכי המפלגה השלטת לא נחשבו כשווים אצל מוסדות השלטון. אפשר לומר, על פי גרסה מוכרת, שהכל היו שווים, אבל תומכי משטר מפאי היו שווים יותר. במערכת בחירות אחת אחרי אחרת, נראה היה שאין חלופה ממשית לשלטון של מפלגה אחת, שהיה לה מונופול שלטוני ממושך, עוד בטרם הוקמה המדינה, מאז הקונגרס הציוני ה-18 ב-1933. שליטתה על הפרנסה שריינה את שליטתה בבוחרים, ואלה גם הוסעו להצבעה באוטובוסים שמומנו על ידי מוסדות השלטון. לאספות עם של בגין שהיה באופוזיציה נשלחו אנשי פלוגות הפועל מחיפה, כדי להפריע ולשבש את הכינוס. אחד מהם סיפר לי כי כך נשלח, שמע את נאומי בגין, השתכנע והצטרף לתנועת החירות. כל זאת נהפך במהפך. ברפובליקה הישראלית השנייה שלטה הדמוקרטיה. המהפך המדיני שחל ב-1977 היה לא עוד הסכמי ביניים, אלא חוזי שלום. במלחמת יום הכיפורים התרחש המחדל הביטחוני, אבל המחדל לא הסתיים כשהסתיימה המלחמה. לאחר מלחמת יום כיפור החלה להתבצע נסיגה מהשטח בו היו כוחות צה"ל בגמר המלחמה, וזאת בלי הסכם שלום. אחר כך המשיכה הנסיגה גם משטחים שבהם היו כוחות צה"ל בסיני לפני המלחמה. בהסכם הנסיגה השני
נקבע כי ישראל תיסוג בסיני מרצועה ברוחב 30-40 קילומטרים ממזרח לקו הנסיגה הראשון, הקודם. רצועה זו כללה את מעברי המיתלה והגידי במערב סיני. כל הנסיגות האלה היו בלי הסכם שלום, אלא נסובו על סוג של אי לוחמה או אי התקפה. כלומר, הושגה מעין הפסקת אש משופרת. כולנו ידענו את שקרה להפסקת האש שלפני המלחמה ההיא. הנוסחה של המערך הייתה שטחים בעד השלום. היישום היה שטחים בעד הפסקת אש. הסכמי הביניים הוכיחו שישראל נסוגה בלי שלום, כלומר ויתרה על השלום. בגין דרש לפני המהפך לא לסגת בהיעדר הסכם שלום. אלה היו דבריו ב-1975 בנאום בחברון. הסדרי ביניים, מה פירושם? נסיגות בלי שלום, הפקרת השלום, הרס הסיכוי לשלום, ובמיוחד מסוכנת הנסיגה בדרום מעבר למיתלה ולגידי. בהמשך לדרישותיו מהממשלה בהיותו באופוזיציה, הוא הביא את ממשלתו שלו אחרי הבחירות לחתימת חוזה השלום עם האויב החזק ביותר בשכנותינו, מצרים. לזה אפשר וצריך לקרוא מהפך מדיני. אני עובר למהפך הביטחוני. בעקבות זאת, גם היה מהפך ביטחוני. אף חייל ישראלי לא נהרג על ידי חייל מצרי מאז חתימת הסכם השלום. ההסכם הביא לנסיגה מסיני, אבל הגביל את הכוחות המצריים בשטח זה, ורק בהסכמת ישראל, נוכח גל הטרור האסלאמי בסיני, הוסכם לאפשר את הגדלת הכוח המצרי שם כדי שיוכל להילחם ביתר יעילות בטרור האסלאמי. מבחינה ביטחונית, ההסכם יצר שטח מפורז ברוחב של כ-200 קילומטרים בינינו ובין הצבא המצרי. על ידי כך נוצר מרחב שמאפשר לצה"ל זמן ניכר של התרעה ביטחונית, בעוד כוחות צה"ל משוררים לביצוע משימות אחרות. את המהפך הביטחוני בדרום השלימו הפצצת הכור העיראקי במזרח וגירוש אש"ף מלבנון בצפוננו בשטח שנקרא פתחלנד. אש"ף הוחזר אחר כך ליהודה ושומרון, וזה היה המהפך הנגד, אסון ביטחוני ולאומי. אם פרס העתיק את נוסחת אוטונומיה, הוא אפילו להעתיק לא ידע. אז זה היה אסון לאומי וביטחוני שאת מחירו משלמים עד היום מדינת ישראל, אזרחיה וחייליה. המהפך השלישי היה המהפך ההתיישבותי, בהאצת ההתיישבות ביהודה ושומרון. היה זה גם מהפך אידיאולוגי, שיבת היהודים לארץ מולדתם ההיסטורית. יכולתי לצטט כאן רבות את ז'בוטינסקי ואת בגין, אך לשם הגיוון ומתוך כבוד למשה שחל, אבי מדברי ברל כצנלסון ב-1937. אומה בלתי נושבת על ידינו אנו מפקירים בעומק נפשנו. הרי אפרים אינם כעמק ישראל, וילדים שלנו מתפתחים על פטריוטיזם לוקלי, פטריוטיזם תל אביבי או ירושלמי או נעללי ועין חרודי ומשמר העמקי. וגם ברל כצנלסון רצה בשלום. הדבקות בארץ ישראל הביאה למהפך התיישבותי ביהודה ושומרון. שלטון המערך אכן הגביר את יישוב ירושלים המאוחדת, אך דגל בהתיישבות זהירה, ממש סמלית, באזורי יהודה ושומרון. יאמר לזכותם, יגאל אלון החל ביישוב חברון. שמעון פרס עשה ליישוב קדומים. מפ"ם דגלה בהתיישבות בחבל עזה. מי היה מאמין? הייתה גם התיישבות קטנה בבקעת הירדן ובגולן. על הסמליות בהתיישבות ביהודה ושומרון בימי שנות המערך יעידו המספרים. בעשר השנים מאז מלחמת ששת הימים ועד ינואר 1977
התיישבו ביהודה ושומרון ועזה 5,100 מתיישבים. בשלוש השנים ומחצית השנה שאחרי המהפך, עד ינואר 1981, היו כבר באזורים אלה 17,900 מתיישבים. היום מספרם יותר מ-400,000, כן ירבו. אחרי המהפך נקבע שמותר ליהודים לקנות קרקע ולרכוש בה בעלות גם בתחומי יהודה ושומרון. בממשלת בגין, ההתיישבות בכל אזורי יהודה ושומרון, ובמיוחד בגב ההר, הפכה למשימה לאומית וביטחונית מהמעלה הראשונה. זה מהפך. אני עובר למהפך הכלכלי. המהפך הכלכלי היה מהפך חלקי וחייבים להסביר אותו. המהפך הכלכלי היה מלווה באינפלציה שנבעה ממדיניות הפיחותים. בתחום זה המהפך היה חלקי מפני שהוא המשיך מדיניות מוטעית שהוא נגע לפניו. כבר ב-1976 הייתה אינפלציה של עשרות אחוזים, 38%. בעיקר היא נבעה ממדיניות ניוד המטבע שנקרא אז הפיחות הזוחל, שהנהיגו שר האוצר יהושע רבינוביץ' ויועציו הכלכליים. הכוונה בפיחות כזה הייתה טובה, עידוד הייצוא. אך התוצאה הייתה עידוד האינפלציה. בישראל הייתה באותו זמן כלכלה מתפתחת, אך עדיין חלשה ולא תחרותית, שהייתה תלויה בישר לייצוא בעידודו על ידי הממשלה. לעידוד הייצוא ביצעה הממשלה פיחותים. כאשר מבצעים פיחות המטבע המקומי, עולים מחירי היבוא. אלה גורמים גם להעלאת אוצרות הייצור המקומי וגם לעליית מחירים מקומית. כתוצאה באות דרישות שכר למניעת פגיעה ברמת החיים. אלה נענות ברוחב לב ולכך דאגו מנגנוני הצמדת השכר ודרישות ההסתדרות. כתוצאה מקבלת הדרישות, מצטמצמת הכנסת המגזר היצרני לרבות הייצור. השלב הבא הוא דרישה לפיחות נוסף. אף פעם לא מגיע הפיחות האחרון. כך מפיחות לפיחות האינפלציה עולה ואין מגיעים לסוף המעגל. אין לו סוף. זה היה המצב לפני המהפך. המהפך החמיר את המצב. כאשר אחריו, במסגרת מדיניות הגברת החופש הכלכלי, החלו לנייד את המטבע המקומי בהתאם לכוחות השוק. המחשבה הייתה להעדיף גם בנושא זה כלכלה חופשית על מעורבות ממשלתית, אבל הניוד רק גרם להחרפת הבעיה. לזכותו של שר אוצר שאחרי המהפך, שמחה ארליך, אפשר לומר שהוא קיבל גיבוי לצד הזה את מיטב הפרופסורים לכלכלה. אולי לא תאמינו מה שאמרו על ניוד המטבע, זה שהביא לאינפלציה החמורה הזאת פרופסורים, 5 פרופסורים. פרופסור ג'ון פלנדרס, בכתבה בעיתון דבר בראשון לנובמבר 1977, אני שמחה מאוד על החלטת הממשלה לרפורמה במערכת המטבע. סוף סוף מגשימים את מה שאני מטיפה לו כבר זמן רב. פרופסור צבי זוסמן, שהיה המשנה לנגיד בנק ישראל, כתב ברבעון לכלכלה מספר 95 ב-1977. היום על ידי הניוד יש לנו מנגנון שיביא לכך שהשער ישתנה בהתאם לכוחות הכלכליים שפועלים במשק. פרופסור מיכה מיכאלי, אחד ממוריי המעולים לסחר בינלאומי, כותב באותו רבעון, ב-1977, אני מצידי תומך ללא הסתגות, במידה בכלל שכלכלן יכול לתמוך ללא הסתגות, בכל 4 המרכיבים של מדיניות הממשלה. ליברליזציה, האחדת שערים, שינוי השער ושינוי שיטת שינוי השער. פרופסור יאיר מונדלק, הוסיף באותו ביטאון, יש צורך להריע לתוכנית המוצעת על ידי ממשלה אשר אכן פועלת לפי שיקולי הטווח הארוך. פרופסור יוסף ירן,
ברבעון הבא לכלכלה, 96-97, מאפריל 1978. אלה הם אמצעים שספרי התיאוריה הכלכלית מעניקים להם את תמיכתם הבלתי מסויגת. פרופסור יורן אחד חודה בטעותו, בגיליון יותר מאוחר. פרופסורים לכלכלה לא הבינו מה שמתרחש בעקבות הפיחותים, וישמו לגביהם תיאוריה כלכלית לא רלוונטית לישראל באותם הימים. מה באים בטענות לשר האוצר שהלך לפי עצת הפרופסורים? רק שהצעתי ב-1983 את התוכנית הקרויה דולריזציה, שעליה סמך ידו גם ראש הממשלה בגין, אפשר היה להתקדם לקראת חיסול האינפלציה בסיוע תיאוריה כלכלית אחרת ונכונה. עיקרי תוכנית הדולריזציה הועתקו כעבור שנתיים ב-1985, אחרי שניסו להימנע ממנה על ידי יישום של שלוש עסקות חבילה שכולן נכשלו. וכדי להסוות את ההעתקה, קראו לכך תוכנית הייצוב. ואכן אז נבלמה האינפלציה והושלם המהפך הכלכלי. המהפך הכלכלי למהפך החברתי. המהפך הזה, החברתי, היה צריך להתגבר על קיפאון מחשבתי והתנגדות אידיאולוגית. אולי אפילו כאן תופתעו לשמוע ולדעת כי ממשלות המערך התנגדו במשך שנים רבות לחקיקה חברתית. השלטון הסוציאליסטי העדיף על פניה ביטחון סוציאלי באמצעות האיגודים המקצועיים. כך הם דיברו. שר העבודה ממפאי מרדכי נמיר בכנסת ביום חמישי למרס 1958. אני מפקפק גם אם ההסתדרות הנציגה של פועלי ישראל תומכת בביטוח אבטלה בתנאים הקיימים בארץ. מכל מקום מעולם לא הגיעתני את תביעה כזו מצד ההסתדרות. שר העבודה ממפאי גיורא יוספטל הסביר בכנסת ביום רביעי לאפריל 1960. התנאים של ביטוח מפני חוסר עבודה אינם עולמים את תנאי הארץ. אין אנו חושבים שהשיטה הנכונה היא תשלום כסף ללא תמורה. בדומה לכך השיב לי שר העבודה משה ברעם, כשהגשתי לכנסת על דעתו של בגין הצעת חוק לשכר מינימום ביום 15 למרס 1971. אמר ברעם, אני מתנגד לחקיקה בתחום של קביעת שכר מינימום. אני מתנגד עקרונית, חברי הכנסת ארידור ומואב, לכך שהכנסת תתערב בענייני שכר. הסתדרות העובדים, שהכנסת, הממשלה וציבור העובדים המאורגן סומכים עליה, אנו צריכים להפקיד בידה את תביעת שכר המינימום שהוא חלק מתהליכי השכר. מבחינת הסוציאליסטים, המהפכה שלהם נגמרה במפתן ההסתדרות. מבחינת בגין, המהפכה החברתית שלו רק התחילה. בגין הסביר בקונגרס הציוני בירושלים בפברואר 1972 מהם מרכיבי העוני בישראל. בעיקר הוא עמד על כך שיש עוני בדיור ועוני בחינוך. בישראל אין אדם רעב ללחם, מלבוש יש כך או אחרת, מרפא יש, הבעיה הייתה עוני בדיור ועוני בחינוך. למאבק הזה בעוני הוא נרתם בכל כוחו. הוא קרא עוד ביותו באופוזיציה לגייס לשם כך גם את יהדות התפוצות, כפי שאכן ביצע לאחר מכן במסגרת תוכנית שיקום השכונות. כאשר קהילות יהודיות בגולה אימצו שכונות משתקמות בישראל. כשהגיע בגין לראשות הממשלה, הוא טיפל בהצלחה בשני המרכיבים האלה של העוני, בדיור ובחינוך. בקווי היסוד של הממשלה, בראשיתה, ביוני 1977, הופיעו שני המרכיבים האלה בהדגשה מיוחדת. בסעיף ט' ו',
פעולה למען ביטול העוני והושטת עזרה למשפחות ברוכות ילדים, במיוחד בדיור ובחינוך. מתחום החינוך, בגין רצה למנוע מצב שבו תלמיד לא יוכל ללמוד מפני שהוריו לא יוכלו לשלם שכר לימוד. במרס 1978 הביא שר החינוך המר בשם הממשלה בראשות בגין את הצעת החוק לחינוך חינם לגילאי 16 ו-17. מאז זהו החוק בישראל. באותה תקופה יזם בגין גם את שיקום השכונות. תוכנית שיקום השכונות הוגשה לכנסת מטעם ממשלת בגין במאי 1978. אמר על כך ידין, יגאל ידין, יושב ראש ועדת השרים לענייני רווחה, כי תוכנית שיקום השכונות היא ללא ספק המפעל החברתי הגדול ביותר שתוכנן אי פעם בישראל. גם בתחום השיקום חוסל העוני. עוני בדיור הוגדר כצפיפות של יותר משלוש נפשות בחדר אחד. במספרים חיסול העוני הזה בתקופת שתי ממשלות בגין מתבטא בנתונים הבאים. צפיפות דיור של משפחות יהודיות של למעלה משלוש נפשות בחדר, שזה נחשב לעוני בדיור, הייתה ב-1977 בשיעור 2.9%, כ-30,000 משקי בית. ב-1983 היא הייתה 1.2%, כ-10,000 משקי בית. העוני בדיור במשקי בית יהודיים בוטל ברובו המכריע אחרי המהפך, בתקופת ראש הממשלה בגין. כיום קיימת מצוקת דיור, אך העוני בדיור קרוב לאפס. בכל זאת, כפי שכבר קראנו בספר דברים, לא יחדל אביון מקרב הארץ. לאלה שנותרו בעוניים נחקק לאחר המהפך, ב-1980, החוק להבטחת הכנסה, ועד היום הוא משמש בסיס למאבק בעוני. כתוצאה משילוב מרכיבי המהפך החברתי, חל גם המהפך העממי. לפני 1977 הייתה קיימת מה שנקראה ישראל השנייה, בה נמצאו אלה שחשו כי היו בנים חורגים לממסד, אזרחים סוג ב', אם בגלל מוצאם או מסורתם או השקפתם או דלותם. המהפך החזיר להם את גאוותם. הם היו כוח עולה ממרכיבי השינוי, ממוביליו. הם השתתפו במהפך. לכולם הייתה משמעות. כיום אין יותר ישראל השנייה, יש ישראל אחת. ואלה המתגאים מלאכיהם זוכים לבוז הראוי להם. במהפך התחיל תהליך מיזוג הגלויות האמיתי. זה שהכיר בערך של כולם, זה שמקבץ יהודים מכל הגלויות. לאחר המהפך יזם בגין את העלאת יהודי אתיופיה. הביאו לי את יהודי אתיופיה, כך הנחה בגין את ראש המוסד יצחק חופי, וכך החל תהליך עלייתם. בית הצגת ממשלתו הראשונה אחר המהפך קרא בגין להיטיב עם העם. זו הייתה קריאה למדיניות חברתית חדשה. כמה קיתונות לעג שפכו המתנשאים על הביטוי הזה. כיום חברי הכנסת מתחרים ביניהם, מי שיש לו עוד ועוד הצעות איך להיטיב עם העם. ההצעות ברובן הן פרי תחרות על קולות העם, אבל המטרה של להיטיב עם העם הפכה להיות אבן הפינה של כל פוליטיקאי חברתי. היום כולם רוצים להיטיב עם העם, כולם עממיים, כולם בגיניסטים. איך הראו המהפכים האלה? העיקר הוא המהפך המחשבתי. החברה הציבורית נפתחה למחשבה החדשה, עם זאת עתיקת היומין, שיש לנו ארץ נהדרת וזכותנו עליה מהים עד הירדן, שביטחוננו משולב בזכותנו יהוד של והוויתור על שטחי יהודה ושומרון מסכן את ביטחוננו ומזמין טרור מכל שטח שיפונה, כמו שהיה וקיים
בעקבות הנסיגה מדרום לבנון ומחבל עזה, שכלכלה אינה רק עניין להוראות ותכתיבים שלטוניים עם תוכניות כושלות, וכי קדמה כלכלית משולבת בחירות הפרט וביוזמתו, שחברה אינה רק סיסמה עונתית ריקה, אלא מארג של חוקים שמבטיחים על ידי המדינה את המינימום החברתי לאדם כדי שיתקיים בכבוד, שהעם אינו נתין לממשלה, אלא הוא אדונה הבלתי מעורער, ולשם כך מתקיימות בחירות המאפשרות חילופי שלטון. המושגים האלה לא היו כל כך ברורים לשליטי האתמול. המהפכה המחשבתית הביאה מושגים חדשים, ואנו פועלים לפיהם, ובדרך כלל עם תוצאות חיוביות שאנו עדים להן ברמת ביטחוננו וברמת חיינו. מזה 40 שנה. השנים האלה החלו במהפך. היום, לפני 40 שנה, ב-17 במאי 1977. תודה רבה ליורם ארידור, נחוש היית ונחוש אתה, ועל כך וכדי לומר תודה אנחנו מעניקים גם לך ספר בהוצאת מכון ז'בוטינסקי, שאני מקווה שלא קיבלת אותו, ואם קיבלת אותו אז אנחנו נמיר אותו בספר שלא קיבלת, הספר דרך רבת פנים של דוקטור אמיר גולדשטיין על ז'בוטינסקי והמאבק. לא קיבלתי ותודה רבה. בשמחה רבה, תודה לך יורם על דבריך מאלפים. ואנחנו נעבור לחלק השני של המושב השני, ואני מזמין לכאן שלושה. לא, אני שולט, המנחה שולט.